אז אנחנו עומדים בשבת פרשת חזון. מה זה שבת פרשת חזון? אנחנו יודעים שאנחנו מברכים את תשעה באב, שיהיה יום שמחה ויום טוב למעלה מכל המועדים. אז כנראה שבשבת חזון אנחנו צריכים לחשוב ומברכים את דבר לא טוב. אבל עיקר הוא שחורבן בית המקדש, שאנחנו מצאים בגלות בגלל חורבן בית המקדש. אמנס שיובי אריאל ויבנה אריאל בחודש האריאל, כל החורבן זה היה רק אמנת לבנות בית המקדש השלישי. אז כל הגלות זה לא מציאות אמיתית, זה רק אמנס שכל הגלות באה בגלל החורבן, אבל זה אמנס. כמו כל העולם לא נברא אלא בשביל התורה. זה אותו דבר. אז מה מסתכלים על שבת פרשת חזון? שבת פרשת חזון זה זמן של אמנס. שבת חזון זה הזמן לברך הקדוש ברוך הוא, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה הגאולה האמיתית והשלמה כבר. וזה לא מציאות הגשמיס. כל החורבן זה רק בשביל משהו אחר. וגם אנחנו נמצאים כבר אחרי כל הקיצין. לכאורה, מיד שבא קץ, היה צריך להביא משיח. אז מה כל הקיצין? איפה בוא כל הקיצין? שבא קץ, נגלין. וגם מי אמר, מה זה אומר שיש שני דעות של קיצין? אלו בדברי קמחיים זה רק בעולם מסוינים. לא עשית לבוי. אבל הלכה איתוי, אימוי, זה רק מנדום אחד. אז הפשט של כל הקיצין זהו ככה. רב אחד אמר, הקץ בא עכשיו, בעוד כמה שבועות, ואחרי זה יש עוד קץ. אם לא, הוא לא בא לפני זה, אז אולי הוא יבוא בעוד קץ אחר, לא. זה לא הולך ככה. הקיצין הוא ככה. איזה רב, הוא תפס את הגולה באופן מסוים, אז הוא אמר ככה, הקץ הוא ככה. עוד רב, תפס את עניין של הגולה, זה יותר נעלה. נו, אז צריכים עוד זמן לקץ. ככה זה הלך. אבל זמן הגמר שם כבר כתוב שכל הקיצין אפילו של האדמור הקודם. בתוך שנגימו לאלתי לתשובה לאלתי לגולו. אבל כל הקיצין. אז אנחנו לא צריכים עוד קץ לעגולה האמיתית והשלמה. ויודעים גם כן, יום א' לפסח זה יום, זה תשעה באב. איזה שייכות לתשעה באב? פסח, איזה שייכות פסח לתשעה באב? פסח היה הגאולה ממצרים. תשעה באב יהפך לגאולה אמיתית והשלמה. הנס של הגאולה של מצרים היה בדרגות.
ביזס מצרים, ביזס היום. עד שהמצרים מתו בקריס בים סוף, הם היו פחדים שהמצרים יבואו אחריהם. אבל ככה הוא עכשיו, שאחרי כל זה כבר ידעו שיצאו ממצרים. אחרי זה קבל סתירו. אותו דבר בתשבוב, כל הקיצין. יש קץ שזה דרגה הזאת, יש קץ דרגה יותר נעלה, והקדוש ברוך הוא אין סוף, אז בגלל זה. זה אותו דבר שפסח ותשבוב זה באותו יום. וכמו שרוצים, בית המקדש למטה, אז בגלל זה הקיצין זה למטה, בין מה זה הגשמי. אז מה העניין של שבת פרשת חזון? קודם כל שבת חזון זה לשון ארמי, חזון מלשון ראייה. כלל זה ויודעים גם כן שמזכירים את יציאת מצרים בימי המשיח. שכל הגלות זה הרמאות, כמו ירמיה זה רמאות. זה כל הגלות. אנחנו חשבנו, הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו בגלות. אז בואו נעשה מה שצריכים לעשות בגלות. גלות זה לא מציאותי. אז לא יכולים להשתקע בגלות, להיות תפות בענייני גלותיים, בגלל שזה רק אמנס. אז מה צריכים משיח? רוצים משיח בפשטות, בגשמי לניקול. זה ודאי שצריכים להוסיף בלימוד התורה ובצדקה, אבל גם ממש לחוג את שבת חזון באכילה ושתייה. רוצים אכילה ושתייה גשמי, שיר הבא לביוסן ויין המשומר. אז מוסיפים באכילה, אכילה שמנה. כל החומריות של גשמי סועילום. מהפכים את זה לקדושה, שאנחנו יודעים שאנחנו רוצים משיח בגולוי בגשמיס. בעזרת השם, נלך לקבל פני משיח צדקנו ויהיה הגולה האמיתית והשלמה, ויהיה גם כן בני השם ישראלים נדחי ישראל יחנס. זה הפסוק שמביא שיבנה אריאל, שכל בית המקדש זה תלוי בקיביס נדחי ישראל. וקידוש השליים זה פני בית המקדוש, וכל העולם וכל ארץ ישראל זה בקדושה של ירושלים, וכל העולם יהיה בקדושה של ארץ ישראל. אז בעזרת השם נלך לקבל פני משיח צדקנו על ידי אהבת ישראל בגשמיס, לעזור למישהו, להתקרב יותר לליכוד, לעזור למישהו בעניין של אכילה גשמיות, עזרה גשמיות, ונלך לקבל פני משיח צדקנו. אז הסוד של שיר הבא לביוסן יין המשומר יהיה היום או מחר, בעזרת השם היום. אז לא נצטרך לחשוב על הגולה, לא נצטרך לחשוב על שיר הבא לביוסן, יהיה שיר הבא לביוסן, מטה מסר דפחים, תקף מיד מה משנה, יחי עדיננו, מרינו ורבינו, מלך המשיח לילום ועד, יחי עדיננו, מרינו ורבינו, מלך המשיח לילום ועד, יחי עדיננו, מרינו ורבינו, מלך המשיח לילום ועד.